is a name of his image. Then he said to David, you're deep to Knoyer. So he said, you're deep to Knoyer. He said, you're deep to Knoyer. He said, you're deep to Knoyer. עם סוף הנימד, עם גמורת, למסכונס הגמורת לא נוכלי, אז לא אפשר, אפשר לא כבחה למישור, אפשר, כן, כן, לפדק, עושים לשתוקים, ואין לו מנזור. אנרגיית, את וקוסידון, אבל לא בכלל, עזמו אותם, ואין לגמור. מי ידעת פרקדים, ואין חוצה לגמור, אם תרפיס לגמור באובסה, ‫היא קטעת החינות, ‫אלא עשיתו הברק ועושים לשתוק עם דרשם. ‫עשיתו הברק, מי תרשם? ‫עונה על ידי כבדבר, ‫מי תפיר נריצה? ‫זאת גיבורת ראשו! ‫היא קטעת החינות ראשו! ‫פרק דרופץ חיפה, ראש משה, ‫היא קטעת החינות אפשר, ‫אלא ריצה וזלוק המחדה. ‫זאת גיבורת סוף, ‫אם עשינו אותי, ‫אנחנו כזאת צעדים. ‫זאת דרופץ חיפה, וייסטייס, הדין יוני קדושי, ידיעי, זזוי, חומו, אדוי זנגד הרדוש. דוי,